מטופלים רבים נוטלים מספר רב של תרופות מדי יום. תזמון שגוי, אינטראקציות בין תרופות וטעות במינון עלולים להוביל לסיבוכים רפואיים. הבעיה הזאת מוכרת, אך אין מספיק פתרונות פשוטים שעוזרים למטופל לנהל את התרופות שלו בצורה פשוטה. הפתרון שלנו, SmartMed GPT, צ'אטבוט אישי שמספק למטופל הנחיות פשוטות וברורות, משתמש מזין רשימה חופשית של תרופות, והמערכת מחזירה לו טבלה שבועית, מפרטת את זמני הנטילה, אופן השימוש, אזהרות והתראות על שילובים מסוכנים. אז מה קיים היום בשוק? קיימות אפליקציות כמו MediSafe המזכירות למטופל לקחת תרופה, אך הן לא עוזרות להבין איך, עם מה או עם מה להימנע. קיימים אתרים מקצועיים מוכוונים לצוותים רפואיים, אך הם אינם נגישים וברורים למטופלים בבית. מטופלים שואלים שאלות פשוטות, אך התשובות אינן תמיד זמינות, והמידע באינטרנט לא תמיד אמין. כאן נוצר הצורך, עוזר תרופתי אישי ונגיש שפועל 24/7. אז איך זה עובד? המשתמש מזין את התרופות בצ'אט. המערכת מזהה את התרופות, בודקת אינטראקציה דרך מאגרי מידע אמינים, ומחזירה לו טבלה שבועית עם שעות נטילה, אופן שימוש ואזהרות בשפה טבעית ופשוטה. ההצלחה תימדד בשיפור ההיענות, הפחתת טעויות נטילה ומידת שביעות הרצון של המטופלים. בהמשך ייבחנו גם ההשפעות הקליניות כמו ירידה בשיעור תופעות הלוואי ושיפור במדדים רפואיים. המערכת בנויה משילוב של שאלות מובנות וטקסט חופשי, בהתאם למידע שהמטופל מזין, מוצגת עבורו טבלה שבועית נגישה המוכנה לשימוש מיידי. קיים דגש על פרטיות רפואית, שמירת סודיות המידע ושקיפות מול המשתמש, כך שהאפליקציה אינה שומרת מידע ללא הסכמת המטופל. האפליקציה משלבת בין מודולי שפה כמו NLP לזיהוי טקסט חופשי, ו-NER לזיהוי קלט רפואי, ועל ידי אינטגרציה עם מקורות מידע, מוציאה פלט ברור בשפה פשוטה וקולחת. כדי להבטיח שהמערכת תספק מידע אמין ועקבי, היא תאומן על טקסט רפואי עדכני ותיבחן על תגובתה לטקסט חופשי, ניסוחים חלקיים ושמות שגויים. אתגרים כמו טעויות קלט, ניסוחים עמומים וריבוי שמות לתרופה מחייבים תהליך אימות מוקפד. הדגש שלנו הוא קודם כל על שקיפות, בטיחות ואחריות רפואית. האפליקציה לא מהווה תחליף לרופא, אבל היא תהפוך לעוזר זמין ונגיש בעת הצורך.